ירון זליכה מצטרף אלינו כעת. אנחנו רוצים לדבר על עוד מעט הוא יצטרף אלינו. אנחנו רוצים לדבר על הרפורמה המשפטית ועל ההשפעות על הכלכלה. ערב טוב, הפרופסור ירון זליכה. ערב טוב, אלה. מה שלומך? שלומי מצוין וגם שלום המשק. בסדר גמור. זהו, אז זה השאלה. ואין שום מקום להפחדות. רגע, רגע, לפני אין מקום להפחדות. אז הנה התשובה בקצרה. לפני אין מקום להפחדות. תן לנו מהרגע שדובר על כל מיני מהלכים שיפגעו בכלכלה של מדינת ישראל, תכף נדבר על דירוג האשראי של מודיס וכו', קרה משהו משמעותי שצריך להדאיג אותנו? לא, לא קרה שום דבר טוב, לא קרה שום דבר רע. למשל, שער הדולר שהיה ערב הבחירות 3.58, היום הוא 3.60. האמת, אפילו קצת מפתיע, מכיוון שהריבית בארצות הברית היום הוא 3.60. האמת, אפילו קצת מפתיע, מכיוון שהריבית בארצות הברית עלתה מאוד ופתחה פער ריביות מאוד משמעותי בין ישראל לבין ארצות הברית, כולל הציפיות, כך שאפשר היה לצפות שהשקל ייחלש יותר. אז אני אפילו מופתע לטובה מהעוצמה היחסית של השקל. בכלל, אתה אומר שהרפורמה מועילה לדעתך. אני אומרת את זה בסרקזם. ומבחינת כסף שיצא מישראל? לא, אני אומר... כסף שיצא מישראל? כסף יצא מישראל, רובו ככולו, כדי להשקיע בריבית האמריקאית האטרקטיבית, אבל לצד הכסף שיצא, נכנס לא פחות כסף. הרי במבחן התוצאה, אם לא היה נכנס סכום דומה לפחות ממה שיצא, היית רואה שהשקל נחלש. למה יש יציבות בשקל? מכיוון שאותם סכומים שיצאו גם נכנסו, כך שאין מה להתרגש בכלל. יש עודף משמעותי בחשבון השוטף של ישראל. זה היה בשנתיים האחרונות, וזה יימשך לפחות בשנתיים הקרובות. אין לזה שום השפעה, אין שום מקום, כמובן, לירידת דירוג, אבל לצערי גם אין שום מקום לעליית דירוג. אנחנו בסטטוס קוו של המדיניות הכלכלית, מדיניות כלכלית שמשמרת יציבות אמנם, היקף הוצאה סביר, גירעון סביר, אבל מהצד השני גם אין שום מנועי צמיחה, אין רפורמות שנועדו להפחתת יוקר המחיה, או להקל על בנק ישראל להאט או לעצור את עליית הריבית, כך שהמשק צפוי להמשיך ולהתמתן. במילים אחרות, בקיצור, לא ירידת דירוג ולא עליית דירוג. אז מה זה המסמך הכלכלי של מודיס? הוא מזהיר מזה. מודיס פרסמו, בוודאי, אבל מודיס היו תחת תחזית דירוג חיובית. הם צפו עלייה של הדירוג, למרות שהעלייה הזאת לא הייתה מבוססת על שום דבר. הרי שימי לב, המשק בצמיחה לנפש אפסית. לא חשוב, לא ניכנס לכל ההסברים הכלכליים ברשותך, כי ברובנו רואים בהם סינית מתקדמת. זה חשוב, אבל... אפשר להבין. כן. הם חשבו שיהיה יותר טוב, הם מבינים שלא יהיה יותר טוב, אז הם אומרים שלא יהיה יותר טוב. זה מה שאתה אומר? בעממית, או שזה לא מה שאתה אומר? נכון, אבל את זה אפשר היה, זה בדיוק מה שאני אומר, רק את זה אפשר היה להבין כבר שנה שעברה, ובאמת החברות הדירוג האחרות עם תחזיות יציבות, כולל פיץ' מהשבוע הקודם. התחזית החיובית שלהם הייתה קצת לא מבוססת, והם חיפשו עיתוי טוב להיפטר ממנה, ולעבור לתחזית יציבה, וזה עיתוי לא רע בכלל, למצוא תירוץ. למה להגיד, טעינו, היינו אופטימיים מדי? אז הנה, יש תירוץ טוב, נפטרו מהתחזית החיובית, אבל גם אחרי שנפטרו ממנה, לא עברו לתחזית שלילית, אלא תחזית יציבה. זה מה שמגיע לנו במשפט, לטוב ולרע. בכל זאת, כלכלן מפורום קהלת, לא נגיד אחד שמתנגד לרפורמה, אחד שהם אולי מהוגי הרפורמות, אז הוא אומר שזה גרוע מאוד לכלכלה הישראלית, זה לא איזה, אתה יודע, איזה BDS כמו שנוטים להשאים. אני חושב שהדברים שלו הובנו שלא כהלכה. אני לא חושב שתמציא כלכלן אחד עלי אדמות שיבוא ויגיד שאם יערסו את הדמוקרטיה ויחרבו את בתי המשפט, זה לא יפגע בכלכלה. ברור. מצד שני, אני חושב שיהיה קונצנזוס שאם יהיה רפורמה שתסייע לבתי המשפט להיות יותר ייצוגיים, יותר משקפים, יותר יעילים, ודיברנו על המחלות החמורות שיש למערכת המשפט בישראל, אז אם זה ישתפר, זה רק יועיל למשק הישראלי. ולכן, בשורה התחתונה, אם תהיה רפורמה מאוזנת, ובוודאי כזאת שתגבש מאחוריה הסכמה לאומית רחבה, זה יהיה לטובת כלכלת ישראל. פרופסור זליכה, כרגיל, בודד באופטימיות. תודה רבה לך. להתראות. תודה רבה. בודד, אבל לא בהכרח טועה. בודד וצודק. בינתיים מאכילים את הציבור בכל מיני כותרות, וכל אחד מתחרה. לפחות מאכילים, אני מה זה רעבה. זה נכון.